בחיי? עיר המכיניסט, זיין, מנהיג, מביא ביד מתחת לצמיחה. גבינה לבנה של בוקר! בגולן אני מרגיש בבית. אתה מאחר לתדרוך, נשמה. דבר איתי, אני סיל בן וואו. מה הקלות? מה יש שם לארוחת צהריים? שאריות. בן אדם הזיה. אחד הנאמנים. איפה? נותן הכל במדס. מביס את המצב 2. משפיל את הקיר הגבוה. גבינה לבנה שפלת החופלצת! שימו לי בשר חרוך חרוך, פחם. סיפיון, טעים. הולך לפגוש את חבר שלי ניב בן אברהם, שהוא גם זיין, גם גזען וגם... יהיה. היה איתי בהר היה. בודק נקודה ירוקה עם ניב בן אברהם. מכין שיעור חניך. היי ניר, צריך עזרה עם השיעור חניך? לא. פלרטטן בדם. הבר של אבשלום הגבר, קבעתי אותו. עדיין מחכה לאף שהמלך. זיין! למה חתמתי דחש? מלטינה מליאה. מיצר. דברו איתי, אני אנדרוגינוס.